כבוד השם ברך, שמותם של הקדושים, קדושים יוסף דוד בן שבע, משה מרדכי בן שבע, נקרא קטע קטן מפקודי הלכות. אומר רבי נתן, מעשה, אני אחזיק את המיקרופון. זה שאמר רבי שמעון בתחילת ההידרא, שהיום שמעתי, שמעך יראתי, תמן יאות אבל מתחל, ענן מעביר אותה תליה. אז מה אתה כותב, מה זה גם אבינו מביא את זה, כן? כוונתו על תלמידי רבי עקיבא, עליהם, כן, מה ש... חמד שלא היה בעיניהם אהבה וחסד, לכן... ואז הוא אומר ש... אבל אמר רבי שמעון בר יוחאי, ענן ואבותה תליה, שאנו צריכים שיהיה בינינו אהבה גדולה, שזו העיקר, כמובן בתלמידי אריזל, שהסבירה מאריזל כמה וכמה פעמים, שיהיה ביניהם אהבה גדולה. פעם אחת אמר שהיה מוכן לבוא בירושלים שתבוא הגאולה על ידם, אך התקלקל על ידי מעט, מעט המחלוקת שהיה בין החברים, על ידי נשותיהם. כי עיקר המשכת התורה הוא על ידי אהבה וחסד. אנחנו עכשיו מכינים את עצמנו לקראת חג השבועות, לקראת מתן תורה, אז עיקר מקבלת התורה זה רק על ידי אהבה וחסד ושלום. כמובן שמדברים על שלום, מדברים על שלום, אהבה. עכשיו חלן אותי, צריכים לעשות מעשה. לעשות משהו, מעשה. כולם יודעים, דרשות, לשון הרע, כמה לשון החמור נותן כל העבירות ומחלוקות. כל הגלות שנמצאים פה בגלל שנאת חינם וכולי וכולי. צריכים לעשות משהו, זו פעולה מעשית. אז מיום שבת, למעשה בליל ל"ג בעומר, הייתי בערך משעה 11 בלילה בבית המערה, וגם שאחרי כבר הייתי כבר נמצא במקום וכל מה ש... כל הדבר הזה שעברנו, ואחר כך כבר פינו את כולם. ואני הייתי בתוך פתע המערה, ושאלתי שם, לא ראו אותי, ושאלתי שם כמעט לבד. כמובן צעקנו וצעקנו, וצעקנו, וצעקתי מאוד, רבי שמעון בר יוחאי. ומה, יש לי, שנדע מה, מה נעשה? מה נקבל עצמנו? מה נעשה? אז השם נתן לי רעיון, זה האור הכי גדול של מה ש... אהבת ישראל במסירות נפש. מיום השבת עד היום, אנחנו בישיבה וגם מה זה אהבת ישראל במסירות נפש? כל אחד, אנחנו בישיבה ועוד... כל התלמידים שלי כבר, יותר מאלף כבר הצטרפו, יש לי רשימות, חלק מהם בכיס שלי. קיבלנו עצמנו כל יום חצי שעה להתפלל שעם ישראל יחזרו בתשובה. לכן קוראים לזה אהבת ישראל במסירות נפש. כי אף אחד אין לו זמן להקדיש חצי שעה ביום בשעם ישראל, וגם אף אחד לא ממש כאילו לא קל לעמוד חצי שעה, מתענן. תחזיר את המצוין בתשובה שלמה בלי איסורים. תחנן. לכן קוראים לזה אהבת ישראל במסירות נפש. אז דבר על זה, אפשר לדבר.
אם לא עושה פעולה, אתה אוהב את עם ישראל, אז מה אתה עושה בשבילהם? מה אתה עושה בשבילהם? אתה רוצה לגמור את כל העניין של מחלוקות ושנאה, מה אתה יכול לעשות חוץ מתפילה? מה אתה יכול לעשות חוץ מתפילה? אין שום עצה. שום עצה אין מה לעשות. מה אתה יכול לעשות? כי בטח אתם חושבים שאני מתפלל על שעם ישראל יחזרו בתשובה שלמה, בטח אתם חושבים שאני חושב על ההנוע הרחוקים, בכלל לא. הם הדבר הקל. להחזיר אותם בתשובה זה דבר קל מאוד. להחזיר בתשובה אותנו מכל המחלוקות והשנאת חינם, מכל הלשון הרע שהתגבר בכל המ... ממש, ואחורי שני, ממש בוחרי ישיבה, ישיבה גם באלף, עשרות אלפים יעזבו את הישיבות בכל המחשבים, כל ה... על מי אני מתפלל? אני מתפלל על מה? על מי אני מתפלל? ממש צריכים להתפלל. אז אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אתה לא מתפלל על הבנים שלו? אז איך אתה אוהב? אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? תתפלל על הבנים שלו. אתה אוהב את עם ישראל, אתה רוצה שכל... תדעו לכם, הפעולה הזאת, יעצו שכולם, אני זוכר כבר יום ראשון אמרתי שיעור בספרדית, יש לי שם בערך ממש מיליון שומעים אותי בערך, וקיבלו, אלפים קיבלו את החצי שעה הזאת. אתמול, ביום שלישי לי שיעור בעברית כמובן, גם קיבלו כמויות בגרמנית, גם קיבלו כמויות, גם בצרפתית, גם באנגלית, עוד הספקתי השבוע, וכמובן, אתמול הייתי בשיעור ושם באשקלון, גם קיבלו, כל השיעור קיבלו את החצי שעה. בכל מקום שאני אומר, הישיבה כולם, כל הישיבה אצלי, כל המתי מרווחים, מאות בחורים, כולם קיבלו את החצי שעה הזאת. אתה אוהב את עם ישראל? תעשה משהו. איך קוראים לזה? אהבת ישראל במסירות נפש. צריכים לעשות משהו. כי רק זה התקווה. שנתפלל, נתפלל, יהיה כל יום אלפי שעות. יהיה, אני מקווה שאני אגיע למאות אלפי שעות. של תפילות, שכל יום יהיה 100,000 שעות תפילות שמתפללים שעם ישראל יחזור בתשובה. זו התקווה היחידה. וזה הדבר הכי, זו העצה היחידה. כי אין עם מי, ממש אין מה לעשות. רק כל אחד תקבל עצמו, כל אחד מפה. כשאתה אוהב את עם ישראל, תגריש להם. כל יום תעמוד, תתחנן, בראש העולם, תחזיר את כל עם ישראל בתשובה. בראש העולם יש שנאת חינם גדולה, יש לשון רע, יש מחלוקות. ממש, בראש העולם, תחייב לה. תחזיר את כל עם ישראל בתשובה שלמה, בלי איסורים, בלי איסורים. ועוד מורים רבי יהודה, זה ולאומות שהיה אומר שמתפלים לחזור בתשובה, צריכים להתפלל שיחזרו בתשובה בלי איסורים. אז ממש בלי איסורים, כולם יזכו, ממש לחזור בתשובה שלמה, ממש לעמוד. ודאי שאני מפרט המון המון תפילות. חצי שעה אני מספיק המון תפלל. והעיקר שכל אחד יקבל עצמו, שכל אחד יחליט שהוא מתחיל לעשות משהו, נקרא אהבת ישראל במסירות נפש. יעשון שכולם יקבלו עצמם, אבל תסלם מסורות נפש, כל החייק דריש. אתה לא יכול חצי שעה, אז רבע שעה ביום. אבל לא פחות מרבע שעה. תעמוד, תתענן, תחזיר את כל המסורת תשובה, ויעשון שכולם יקבלו, יעזור שנזכה, יקבלו התפילות, כולם יעזור בתשובה שלמה, נזכה לגאולה שלמה, ברחמים אמן כן יעשון. אמן.